בסדר, תן לי את המגבת כבר, מאמי. מספיק עם זה, עכשיו יבוא שוטר ויאכל לך את כל האוכל. לא יבוא שוטר, ואת סתם אומרת, אף פעם לא בא שוטר. די, אני לא רוצה את זה. משפחת דויטשטיין. שלום, אדוני השוטר, טוב שהגעת. זה הילד שלא רוצה לאכול. כן. כן, הילד של יואבי הוא מאוד מאוד עקשן. הוא מסרב לאכול את כל... מה? וואה. וואו. אתה רואה? אתה רואה, יואבי, איך השוטר הזה אוכל? איך הוא אוכל יפה, מאמי. עוד יפה. בתיאבון, בתיאבון. איזה תיאבון. רוצה בננה? חלב, חלב, יש קצת חלב? חלב, בבקשה, חלב. הנה, בבקשה, חלב. תיאבון. טוב, אימא, אני מוכרח לרוץ לקחת את הבייביסיטר חדר, ואני הולכים לחתונה היום. לפחות תאכל משהו, מאמי, תאכל משהו. אני אוכל בחתונה. הנה, יש מרק קישוי, מין פתח את הפה אוויר. די, נו, די, ואני כבר לא, אני ב-35. תסתכל, אתה נראה כמו שלד ממש. בסדר, אני יכול... אתה יודע מה, יוגורט ובננה, בסדר? לא, לא, אני לא רעב, תודה. אתה נראה חיוור, אתה חיוור שאי אפשר לתאר. אימא, אני אשכנזי. אוי, באמת, אז הנה, תאכל לפחות גפילטה פיש, את המיץ של הגפילטה פיש, אתה יודע מה, גזר של הגפילטה פיש. מה, משהו, תאכל משהו, צנים, איזה צנים מרגיש. הנה, חצי צנים, הנה, רבע צנים, בבקשה, הנה, פירורי צנים. מה אני כבר ביקשתי? מה אני כבר ביקשתי? בסדר, עכשיו יבוא שוטר ויאכל לך את כל האוכל. אוי, באמת, אמא, די, תתבגרי כבר. בבקש? כן. זה הילד שלא רוצה לאכול. כן, זה יואבי. מה יש לאכול? יש הכל, גרוטונים, מרק, גפילטה פיש, מה שאתה רוצה, בתיאבון. בבקשה, הנה, בבקשה.